כל יום היה פחד על החיים. כל יום חשבו, הנה זה יום אחרון שחיים. לולי הייתה מדינה, אולי אנחנו לא היינו עוברים את השואה היהודית. שמי חווה הרשקוביץ', אני נולדתי בשנת 1933 ברומניה. בשנים הראשונות חיינו חיים רגילים. אסור היה לי ללכת לבית הספר, יהודים לא התקבלו לבית הספר. הציקו לאנשים, לא היה חיים קלים כבר גם אז, אבל כך היה עד שנת 41. בוקר אחד אמרו, עוד כמה שעות להיות בתחנת הרכבת, נוסעים לעבודה ל3 ימים. לא היה מים, לא היה אוכל, לא היה שירותים, צעקות, דוחק, בקושי היה אוויר. בגבול הורידו אותנו והצעידו אותנו 40 קילומטר ברגל לתוך אוקראינה. כל האזור היה מחנה אחד גדול. אנשים סבלו מאוד, אסור היה לצאת, מחלות מאוד קשות היו. באותה שנה היה קור נוראי שם. וככה מתו המון אנשים. בשנת 43 שוחררו ילדים מטרנסניסטריה שהיו יתומים. ואני הייתי בין אלה ששוחררתי, ובאותה שנה עלינו ארצה. הזמנים אז היו מאוד קשים בארץ. והתחילו להילחם לקראת הקמת המדינה. השתחררתי מהצבא, ומאז עבדתי בחברת חריש, קראו לה, שהיא הייתה חברה לעבודות עפר, ובנו את המוביל הארצי, את המים לנגב. אני הרגשתי מאוד גאווה שאני עובדת בזה. לפני 8 שנים נפטר בעלי. החלטתי שבבית אני לא נשארת לבד. ובאתי לגור לבית חם לניצולי שואה. אני מרגישה שדואגים לי, אני מרגישה שחשוב שיהיה לנו טוב פה. יוצאים לטיולים, כמו שביקרנו אצל נשיא המדינה, אצל ראש הממשלה. אלה הזדמנויות שלא היה לי בתור בן אדם פרטי. וחשוב שיהיה לאנשים מה לעשות. למשל, כל יום רביעי בערב אנחנו רוקדים. אתם מוזמנים לראות אנשים מבוגרים, זקנים, כולם רוקדים. זה נותן משהו מאוד מאוד לנפש שלנו. לא להיות לבד, להיות לבד היינו הרבה. יד עזר לחבר מאוד מאוד תומכת. השגרירות הנוצרית, אנחנו מאוד אוהבים אתכם, ואנחנו מרגישים שאתם עושים לנו איכות חיים מאוד מאוד טובה. בעיקר שיבואו כמה שיותר, שיכירו אותנו ושיספרו בעולם מי אנחנו, ואנחנו גם מספרים בעולם מי אתם שעוזרים לנו.